אז האם באמת אפשר לאהוב ילד בלי תנאים? אז הבחור החביב הזה אמר שאי אפשר לאהוב ילד בלי תנאים. למה? כלומר, אם אתה אוהב אותו ב-100%, אז אתה, יש לך רק אהבה כלפיו. אם יש רק אהבה כלפיו, אז איפה אתה... אין הפך, כאילו אין תחושה נגדית, אז איך אתה בדיוק אוהב אותו, נכון? אבל זה כמובן לא נכון. למה זה כמובן לא נכון? כי אתה באמת לא יכול להיות באהבה ב-100% כלפי הכל. כי אם אתה 100% אהבה כלפי 100% מהדברים, אתה לא מרגיש אהבה כלפי שום דבר. אבל אתה יכול להיות שאתה שונא את כולם, ואת הילד שלך טוב ב-100%. זאת אומרת, אותו אני לא אוהב, את הילד שלי אני אוהב, אותו אני לא אוהב. יש לך את הקונטרסט במשהו אחר. עד כאן הבנת? אז האם באמת אפשר לאהוב ילד בלי תנאים או אי אפשר לאהוב ילד בלי תנאים? אז מה התשובה? התשובה היא תלוי מה הכוונה בלי תנאים. מה זאת אומרת תלוי מה הכוונה? אם הכוונה היא בלי תנאים בכלל, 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 באופן מוחלט ב-100%, אז התשובה היא שכן. ואם הכוונה היא בלי תנאים באופן מוחלט ב-100%, אז התשובה היא שלא. סתם, מה הכוונה? בוא נצמד לאמת, מה האמת? הפירוש הוא כזה, אם אתה אומר, האם אני יכול לאהוב את הילד שלי בלי תנאים, באיזה מובן, במובן שלא משנה מה הוא יעשה, מה הוא עשה, מה זה, אני יכול לאהוב אותו ב-100%, התשובה היא שכן, אין שום סיבה שלא. יכול להיות הורה שיגיד, אני אוהב את הילד שלי, לא משנה מה, לא משנה איך הוא יראה, לא משנה מה הוא יעשה, לא משנה מה הוא עשה, לא משנה מה, יעלה לשמיים, ישרוף אותי, יהרוג אותי, ירצח אותי, יענה אותי, אני אוהב אותו. האם זה אפשרי? כן, למה לא? אתה אומר, אני אוהב אותו בלי תנאים, למה לא? למה שזה לא יהיה אפשרי? האם זה אפשרי לאהוב אותו בלי תנאים ולא משנה מה הוא עושה ב-100%? כן, זה אפשרי, לא משנה מה הוא עושה, לא משנה מה הוא עשה, לא משנה מה הוא יעשה, לא משנה אם הוא בריא, אם הוא חולה, לא משנה כמה זה עולה לך, לא משנה כלום. אתה אוהב אותו בלי תנאים ב-100% ואתה מוכן לתת הכל למענו. האם זה אפשרי? כן. למה לא? אתה אומר נטל ההוכחה שזה אפשרי, אני אמרתי זה אפשרי, לא אמרתי שכולם אוהבים, אמרתי אפשרי. אבל לא, אתה יכול לדמיין את זה, אין בזה שום פרדוקס לוגי. כל דבר שאפשר לדמיין אותו יכול להיות. אתה יכול להגיד לא יכול להיות רק על משהו שלא ניתן לדמיין אותו. אתה יכול לדמיין מישהו שאומר, לא משנה מה, אני מוכן שישרפו אותי בשביל הילד שלי שהוא לא יהיה רעב. אתה יכול לדמיין? כן, אבל לא. לא סותר, אין בזה שום סתירה לוגית, זה יכול להיות. שזה יכול להיות, למה שזה לא יכול להיות, זה הגיוני, יש בזה היגיון, אתה יכול להגיד אין הרבה אנשים שהם כאלה, אבל זה הגיוני, זה יכול להיות. עכשיו, כשאני אומר שהורה לא יכול לאהוב את הילד שלו בלי תנאים, מה הכוונה של זה? לא הכוונה שהוא לא יכול לאהוב אותו לא משנה מה, כי הוא כן יכול לאהוב אותו לא משנה מה, אתה יכול להגיד אני אוהב משהו לא משנה מה אני אוהב את זה, אתה יכול להגיד את זה. לאהוב ילד בלי תנאים, שאני אומר שזה לא אפשרי, הכוונה היא שאתה לא יכול לאהוב אותו בלי שיוצאת לך מזה שום תועלת. זה אתה לא יכול. למה? גם אני יכול לדמיין את זה. שנייה. מה זאת אומרת? כשאתה אוהב את הילד שלך, למה אתה אוהב? אתה אוהב אותו, כמה אתה אוהב אותו? בלי תנאים. מתי אתה אוהב אותו? בלי תנאים. הכל בסדר. אתה אוהב גם את השכן, את הילד של השכן? לא, למה לא? למה לא? אתה, יש בך אהבה ללא תנאים, למה שלא תאהב גם אותו? למה שלא תאהב גם עוד מישהו? אתה אומר, לא, אבל הוא הילד שלי, הוא לא הילד שלי. או, אז מה זה משנה אם הוא הילד שלך או לא? לא, כי הוא הילד שלי, כי הוא הילד שלי, אבל הבנתי שהוא הילד שלך, זה שהוא הילד שלך זה תיאור עובדה. אז אני ממליץ, תתחיל לאהוב אותו כי הוא לא הילד שלך. מה דעתך לאהוב אותו כי הוא לא הילד שלך? מה דעתך? אז מה עם הילד שלך? זה שהוא הילד שלך, זה מביא לך תועלת כלשהי, כי כאשר אתה אוהב את הילד שלך, אז אתה מרגיש משהו, זה נותן לך משהו, אתה מאמין שכשאתה אוהב אותו, אתה אוהב את עצמך, אתה מאמין שהוא המשמעות של החיים שלך, אתה מאמין במשהו. לא יודע מה, לא יודע מה יצא לך מזה, משהו יצא לך מזה. יש לך תחושה טובה, יש שאתה אוהב אותו. משהו טוב יצא לך מזה. ואותו דווקא אותו, לא את השכן, אותו. ולכן זה לא בלי תנאים, כי אם הדבר הזה יתבטל, אז אתה תפסיק לאהוב אותו. והדבר הזה יכול להתבטל, והדבר הזה יכול להשתנות, והדבר הזה שלו זה, ושם זה. זאת אומרת, שאלה היא מה הכוונה בלי תנאים. אם הכוונה היא שפרקטית,
אתה תאהב אותו לא משנה מה. יש, אתה יכול לדמיין שמישהו אוהב את הילד שלא משנה מה. אבל אתה לא יכול לדמיין במוח שלך שמישהו אוהב משהו בלי שום סיבה. הוא אוהב אותו בלי שום תנאי, אפשר לדמיין. אבל סתם אוהב אותו בלי שום סיבה, אז למה שלא תאהב גם את השני? כאילו, אם באמת היה בתוכך, עכשיו אתה יכול להגיד מנגנון אקראי, אתה יכול להגיד לא, זה אקראי לגמרי. במקרה לגמרי, אני אוהב ב-100% את הילד שלי, את הילד של השכן אני לא אוהב, במקרה לגמרי. אם זה במקרה לגמרי, זה אומר שאתה רובוט ואתה לא אוהב אותו בכלל. רובוט, יכול להיות שאנחנו נתכנת את הרובוט שהוא יאהב רק את הילד שלו, הוא אומר, אני לא יודע, מבחינתי אני אוהב גם את הילד של השכן, אבל זה לא קשור אליי בכלל. זה רובוט. בהנחה שאתה לא רובוט, שאתה בוחר, יש פה איזה תהליך רציונלי מאחורי ההחלטות שלך, ולא אתה במקרה אוהב אותו, יש פה איזה היגיון, אז זה לא במקרה. אם זה במקרה, אז אתה רובוט. אז אתה גם לא יודע כמה אתה אוהב אותו, כי זה רק במקרה, זה גם יכול להתחלף. אבל בהנחה שזה לא במקרה, אז יש סיבה. אם יש סיבה, אז מה הסיבה שאתה אוהב אותו בלי תנאים? יש משהו. משהו יוצא לך מזה, לא ממנו, הוא לא נותן לך כלום, הוא מתעלל בך, הוא מציג לך הילד הכל, אמת, אבל משהו יוצא לך מזה שאתה אוהב אותו בתנאים. יש לך תחושה טובה, תחושת שייכות, אתה מדמיין שהוא אוהב אותך בחזרה, אתה מדמיין שיום אחד יצטרך אותו והוא יתמוך בך, אתה מדמיין שהוא יישאר פה אחריך, אתה מדמיין מלא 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 סיפורים, אבל יש תנאים. אבל איך אתה אוהב אותו? זה יכול להיות בלי תנאים, זה יכול להיות, זה הגיוני. לא ניתן לדמיין מישהו שעושה משהו בלי שום סיבה, אלא אם כן הוא רובוט. נכון? לא ניתן. ואו שאין סיבה, או שאין סיבה, אז אתה רובוט, במקרה קרה כמו רובוט, בדבר הזה היית רובוט, או עם סיבה. עם סיבה, אז מה הסיבה? תביא את הסיבה. סיבה זה תנאי. זה מביא מצב כזה. זה שאני מדמיין שזה בלי תנאים, זה לא אמיתי לך. כי תמיד יש סיבה. לא, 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 לא. אמרתי לך, תלוי באיזה מובן בלי תנאים. היכול להיות שאתה אוהב את הילד שלך בלי תנאים, תגיד לא משנה מה, אני אוהב אותו. כן, אבל יצא לי משהו מזה. זה נכון, במובן הזה, זה לא בלי תנאים. תלוי באיזה מובן בלי תנאים, תלוי באיזה מובן, מה הפירוש בלי תנאים? הכוונה בלי שום סיבה, או הכוונה היא לא משנה מה? תלוי מה הפירוש. וכל מה שאמרתי עכשיו זה דבר פשוט וברור. הגדרה שלא בלי תנאים. תלוי, מה אתה מתכוון בלי תנאים? שלא משנה מה הוא יעשה על הלילה, תאהב אותו? כן, יכול להיות, למה לא? יכול להיות, למה לא? זה הגיוני, יש בזה היגיון. אבל האם אתה תגיד לא, וזה גם בלי שום סיבה. אין סיבה, אני אוהב אותו בלי תנאים ככה, בלי סיבה. זה לא יכול להיות. עכשיו, אם תמצא את הסיבה, אז נבין כבר שזה בתנאי, שזה בגלל, שזה שם.